בן אדם צריך לנסות להסתכל על הדברים הפרספקטיבה של לפני הרצון הראשון, לפני הסיבה הראשונה. מה קרה שם? ורק אם בן אדם מבין את זה, רק אז הוא מבין את הסיבה הטובה. ואם הוא מבין את הסיבה הטובה, אז במילה הוא רוצה את כל הדברים כפי מה שהם, ואז במילה טוב לו תמיד. ונוסיף ונאמר, הדבר הזה הוא דבר שמאוד קשה להבין אותו. איך אני יכול להבין מה לפני הסיבה הראשונה? אני בקושי מבין את הסיבה הראשונה. אתה רוצה שבין מה לפני הסיבה הראשונה? התשובה היא פשוטה, בן אדם צריך לנסות להעמיק את המחשבה שלו כמה שהוא יכול לנסות להבין את המציאות. ככל דבר ודבר שקורה לאדם, האדם צריך לשאול מה הסיבה שזה קרה, למה הדבר הזה קרה, למה אני חושב בצורה הזאת, למה הוא חושב בצורה אחרת, למה הוא אמר ככה, למה זה אמר ככה, למה זה חושב ככה, למה האריה טרף את הנמר בצורה הזאת, למה הנמר מטפס על העץ בצורה הזאת, למה, מה הסיבה? למה הדברים האלה קורים? מה השכל שיש מאחורה? למה הציפורים בקיץ עפות לשם, בחורף עפות לשם? מה הסיבה? ומי שיחקור ויחפש סיבה, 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 סיבה של כל דבר, בסופו של דבר הוא יבין את הסיבה הראשונה, ואחר כך הוא יבין מה היה לפני הסיבה הראשונה, ואז בא לציון גואל. ונוסיף, נמשיך. וכאשר האדם לא מבין את המציאות על ידי זו מרגישה, והמצב הזה גורם לכך שלפעמים האדם רוצה ומנסה להיפטר מהאגו ומהרצון העצמי שלו כדי לא להרגיש רע. עכשיו זה כמובן מוביל אותו למצב שבו גם אם הוא יצליח להיפטר מהרצון העצמי שלו, הרי שאז הוא גם לא יוכל להרגיש טוב. מה שאני בעצם מחדד כאן זה שכל החוכמולוגים שמעודדים את האדם להיפטר מהרצון העצמי שלו, זה רק בגלל הטיפשות שלהם, בגלל שהם לא מבינים שהמציאות טובה. כי מישהו שהוא חכם, הוא לא מעודד אותך להיפטר מהרצון העצמי שלך, הוא מעודד אותך להבין את המציאות ואז תרצה אותה. למה לך להיפטר מהרצון העצמי? תתיידד איתו, תבין אותו, תאהב את המציאות, ואז אין לך בעיה שיש לך רצון עצמי. מה אכפת לך שיש לך רצון עצמי? אם תצליח להבין את המציאות במילה, תרצה אותה ואז תוכל להישאר עם הרצון העצמי. אבל הטיפשים, אלה שהם לא חכמים באמת, אלה שלא באמת מבינים למה המציאות קיימת כפי מה שהיא, אלה שחושבים שדפקו אותם, אלה שאומרים, טוב דרכו להיטיב, אבל אין לנו מושג למה הוא יתעלל בנו, ורק אחרי שנמות אולי נבין, אלה שזה החשיבה שלהם. אז מה הם אומרים לבן אדם? תקשיב, תבטל את הרצון העצמי שלך, תבטל את הישות שלך, ואז לא יהיה לך רע. למה הם אומרים את זה? כי הם לא באמת מבינים מה הסיבה הטובה, כי אם הם היו מבינים מה הסיבה באמת שהדברים קורים כרגע, וזה לא בגלל שמישהו עושה לך לטובה. אם היו רוצים לעשות לך לטובה, אז מראש היו עושים לך טוב. לא, אף אחד לא עושה לטובתך בעתיד. עושים כי כרגע יש סיבה למה זה צריך להיות ככה. ואם האדם היה מבין מה הסיבה שכרגע זה צריך להיות ככה, אז ממילא הוא לא היה מנסה להיפטר מהרצון העצמי שלו. הוא לא צריך להיפטר מהרצון עצמי. אדרבה, זה טוב מאוד שיש לך רצון עצמי, כי אתה רוצה תמיד את המציאות. ואני אוסיף פה עוד איזה נקודה מעניינת, והיא שמצד האמת הסיבה שרע לאדם בחיים זה רק בגלל שאין לו אגו. כי אם היה לאדם אגו אמיתי, הוא היה יודע מי הוא באמת, אז הוא היה רוצה את המציאות בשלמות תמיד. כי, ואני אסביר את העניין. כאשר האדם מבין את הסיבה הראשונה ומבין מה היה לפני הסיבה הראשונה, הדבר הזה בעצם מחליף את האני של האדם לאני חדש. זאת אומרת, גם הרצון של האדם מתחלף, כי בעצם הרצון של האדם, הוא לא רוצה את הדברים בפרספקטיבה של אחרי הבריאה, הוא רוצה את הדברים בפרספקטיבה של לפני הבריאה. זאת אומרת, הוא מצליח לחוות את הרצון של לפני הרצון, את הרצון שגרם לאלוהים לברוא את הרצון של עצמו, את הכוח שגרם להיווצרות הכוח שיצר את המפץ, או מה שזה לא יהיה, כל אחד שגדיר את זה איך שבא לו בראש. והרעיון הוא שברגע שבן אדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר יש לו אגו אמיתי, כי בסופו של דבר, כאשר הוא יגיד את המילה אני, הוא יתכוון לאלוהים, הוא יתכוון לכוח שמניע את המציאות, הוא יתכוון לשורש של כל הדברים. כי הדבר דומה לדוגמה לאדם שנמצא בתוך חלום בשעת שינה, וקוראים לו דברים, הוא לא אומר, למה זה קורה לי, למה זה קורה לי, למה זה קורה לי. אבל אם הוא הצליח להסתכל על הדברים, הפרספקטיבה, של ההוא שחולם את החלום, והפרספקטיבה של ההוא שכרגע רוצה שההוא יקרה ככה והוא יקרה לו ככה, אז ממילא יש לאדם אגו אמיתי, כי האדם סובל רק בגלל שאין לו אגו. האדם הוא טיפש מטופש, והוא לא קולט שהוא השורש של המציאות בכבודו ובעצמו, כי זה כמו בן אדם שנמצא בתוך חלום, שלא יודע שהוא האמיתי, זה שחולם את החלום. זאת אומרת, הוא מסתכל סביב ואומר, זה לא אני, וזה לא אני, וזה לא אני, ומי זה אני? הוא חושב שהחתיכת בשר שיש עליו זה הוא. הוא לא קולט שמצד האמת, האני האמיתי שלו, זה הכוח שמניע את הכל, זה האני האמיתי שלך. זאת אומרת, האדם סובל רק בגלל שאין לו אגו.
כי האדם, בגלל שהשכל שלו קטן, אז הוא חושב, מי אני? אני בסך הכל איזה חתיכת בשר עם איזה שלושה רצונות לפה, שלושה רצונות לשם, אני רוצה ככה, רוצה ככה. והוא לא קולט שמי הוא באמת, הוא באמת, זה השורש של הכל, אתה בעצם השורש של הכל. כי אם בן אדם מתבונן פנימה, ושאל את עצמו, מי אני? מי אני? מה זה אני? שבן אדם אומר את המילה אני, מה זה אני? מה זה אני הזה? אם בן אדם מתבונן פנימה, בסופו של דבר הוא יחווה את האני שלו כאלוהים בכבודו ובעצמו. וכשאני אומר אלוהים, הוא לא יחווה את זה כאלוהים שרצה לברוא את העולם, הוא לא יחווה את עצמו, שהוא יגיד את המילה אני, הוא לא יחווה את עצמו כאלוהים זה שברא את העולם, הוא יחווה את עצמו כזה שהיה לפני אלוהים שברא את העולם, כי לפני אלוהים שברא את העולם היה עוד משהו. היה משהו שהוא ברא את אלוהים שברא את העולם. זאת אומרת, הוא ברא את אלוהים עם רצון לברוא את העולם, אבל לפני אלוהים שרצה לברוא את העולם היה עוד אחד לפניו. ומי שהתבונן בדבר והבין מה היה לפני הרגע שבו אלוהים רצה לברוא את העולם, ממילא זה יהפוך את הישות שלו למה שהיה לפני הרצון של אלוהים בכלל, ואז ממילא הוא יחווה, ואז ממילא יהיה לו אגו אמיתי. זאת אומרת שאדם סובל רק בגלל שאין לו אגו. וזה גם כמה שכתבתי קודם, מי שישים לב, שהדבר יוצר אצל האדם את תחושת הנפרדות מהמציאות, כי הנפרדות היא לאו דווקא נפרדות ברצון, הנפרדות היא גם נפרדות בישות. כאשר האדם אומר, אני, ולא אני, זה עצמו גם נקרא נפרדות. כאשר האדם מתבונן ויחקור את הסיבה הראשונה, מתבונן על המהות של המציאות, אז הוא יגיע לאחדות מושלמת. מה זה אחדות מושלמת? אחדות מושלמת זה גם ברצון, אבל גם בישות, שלא רק שתרצה את הדברים, אלא שגם כאשר תגיד את המילה אני, אתה גם לא תחווה את האני שלך כנפרד מהשורש, אתה תחווה את האני שלך כהשורש הראשון. שזה גם כן יש פה עניין בבעיה בתפיסת האלוהים, כי אנשים בטעות חושבים שאלוהים הוא זה שברא את העולם. אבל אלוהים הוא לא זה שברא את העולם, אלוהים הוא זה שברא את אותו אלוהים שברא את העולם. כי אלוהים ברא את העולם, גם זה עצמו נקרא בריאה. ולהבין מי ברא את העולם, פירושו לנסות להבין מה היה לפני שאלוהים ברא, לפני שאלוהים רצה לברוא את העולם, מה היה לפני שבכלל היה לו רצון בכלל. שזה בעצם העניין של הנפרדות, האדם מפריד בין העולם לבין אלוהים שברא את העולם, לבין מי שברא את אלוהים שברא את העולם. האדם בעצם צריך להגיע להבנה של מה היה לפני הרצון הראשון, לפני הסיבה הראשונה. שזה בעצם נקרא הסיבה הראשונה, כי כל סיבה שאתה שם עליה את האצבע, תמיד אפשר לשאול מה היה לפניה. הבן אדם צריך להגיע למצב שהוא יבין מה היה לפני כל מה שהיה, עד כדי כך שהוא כבר לא יוכל יותר לשאול מה היה. כי אם אתה אומר אלוהים ברא את העולם, אתה עדיין יכול לשאול מי ברא את אלוהים. אם אתה אומר אלוהים רצה לברוא את העולם, אתה עדיין יכול לשאול מה גרם לו לרצות לברוא את העולם. אם אתה אומר הוא טוב שרצה להיטיב, אבל מה גרם לו לרצות להיות טוב? מה גרם לו? כי זה שהוא טוב, מי אמר שהוא טוב? ואותה מידה, הוא יכול להיות רע. הוא בחר להיות טוב. הוא נניח שהוא טוב שרוצה להיטיב. הוא בחר להיות טוב שרוצה להיטיב. אבל מה גרם לו לבחור להיות טוב? מה גרם לאלוהים בכלל להחליט שיש לו רצון? מה גרם בכלל להחליט לו מה בכלל גרם לו להחליט שהוא רוצה לעשות משהו? מה הסיבה? ובעצם אדם צריך לנסות להבין מה היה לפני. ורק מי שהבין מה היה לפני, רק אז הוא בעצם מצליח לראות איך כל המציאות שלנו מחוברת ללפני. ואם כל המציאות שלנו מחוברת ללפני, אז הכל אחד. ואם הכל אחד, אז הכל טוב. ובאמת, על האדם כן להיפטר מהאגו ומהרצון העצמי שלו, אך לא להיפטר ממש, אלא להיפטר מתחושת הנפרדות שיש אצל האדם בין הרצון העצמי שלו לבין המציאות. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבעצם האדם כן צריך להיפטר מהרצון העצמי שלו. עכשיו נהפוך את זה, האדם כן צריך להיפטר מהרצון, אבל לא להיפטר מכך שיש לך רצון. אתה צריך להיפטר מכך שיש הפרדה בין הרצון שלך לבין המציאות, ואני אחדד את זה מאוד כיוון. הכוונה היא כזאת. אם שואלים אותך מה אתה רוצה, ואתה מסוגל להגיד מה אתה רוצה, זה בעצם אומר שעדיין יש לך רצון עצמי. בן אדם צריך להגיע למצב שהרצון שלו יהיה שקוף למשתמש. מה זאת אומרת שקוף? הכוונה היא שמצד האמת, הוא תמיד ירצה את מה שקורה. זאת אומרת, אני רוצה, אבל אני רוצה תמיד את מה שקורה, שזה יהיה בזמן אמת. כי מה שקורה אצל האדם, שהוא לא רוצה את מה שקורה, ואחרי שזה קורה, אומרים לו, טוב, תרצה את מה שקרה, תרצה את מה שקרה. האדם צריך להגיע לרמת סינכרון מוחלטת, לרמת התאמה מוחלטת בזמן אמת של המציאות מול הרצון שלו. שהרצון שלו והמציאות תמיד יהיו אחד, תמיד הרצון והמציאות של אדם אחד. זאת אומרת, האדם צריך להגיע למצב שכאילו אין לו רצון. כי אם אתה תמיד רוצה את מה שקורה, אז מצד אחד אפשר להגיד שאין לך רצון, כי אין לך רצון, ומה הוא בא לידי ביטוי? אתה כאילו חסר רצון. כי אין לך שום העדפה שהמציאות תשתנה, כי אתה תמיד רוצה את מה שקורה. אבל מצד שני, יש לך רצון, כי אתה תמיד רוצה את מה שקורה. עכשיו, איך האדם יכול להגיע למצב שבו תמיד יש התאמה בינו לבין הרצון, בין הרצון שלו לבין המציאות?
על ידי שהוא מתחבר לשורש של הרצון, כי מהפרספקטיבה של הכוח שמניע את העולם כרגע, אצלו הרצון והמציאות הם תמיד אחד, כי כל מה שקורה זה מה שהוא רוצה, הוא קודם צריך לרצות כדי שזה יקרה. הוא קודם רוצה ואחר כך זה קורה. למרות שמצד האמת הוא לא רוצה ואחר כך זה קורה, כי זה כבר פרספקטיבת זמן. מצד האמת הוא רוצה וזה קורה בו זמנית. הקורא והרוצה הם בו זמנית. אין זה שקיים זמן, עצם זה שקיים רצון, עצם זה שקיים משהו, זה הכל בו זמנית מתרחש. ורק מי שמצליח להגיע, חוקר את הכל ומגלה מה הסיבה הראשונה, כי לגלות מה הסיבה הראשונה זה לא דווקא לגלות מה הסיבה של המציאות, זה גם לגלות מה הסיבה של עצמך. בן אדם צריך לנסות לגלות מה הסיבה שבגללה הוא רוצה את מה שהוא רוצה, מה הסיבה שהוא קיים, מה הסיבה שמכולה וכולה וכולה, ואז בסופו של דבר הוא יגיע לחוויה, הוא יחווה את הישות שלפני הכל. וכאשר האדם יבין, כאשר הוא יגיד את המילה אני, הוא יתכוון למה שהיה לפני הכל, אז במילה גם הרצון שלו תמיד יתאים למציאות, כי הרצון היחיד בעולם שהוא תואם את המציאות תמיד זה רק הרצון של אלוהים, כי כל מה שקורה זה מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה זה מה שקורה, מה שקורה זה מה שהוא רוצה. שמישהו רוצה לדעת מה אלוהים רוצה, מה שקורה, אם הוא רוצה שיקרה אחרת הוא עושה אחרת. שום דבר לא יכול לקרות בלי שאלוהים ירצה. יש הרבה אנשים חוכמולוגים שחושבים שיש אנשים שיכולים לעשות נגד רצונו של אלוהים. וכשאני אומר אלוהים, זה לא דווקא אלוהים, הכוונה הכוח שמניע את העולם, שכל אחד יקרא לו איך שבא לו בראש, שיקרא לו הכוח האקראי שעשה את המפץ הגדול. אין לזה שום משמעות. הרעיון הוא שבסופו של דבר, מי שרוצה לדעת מה אלוהים רוצה, פשוט תראה מה קורה, זה מה שהוא רוצה. אם הוא רוצה שיהיה אחרת, תהיה אחרת. הוא רוצה שתחשוב שהוא רוצה אחרת. גם את זה הוא רוצה. והרעיון שרק כאשר אדם מבין מה היה בסיבה הראשונה, רק אז הוא מצליח להגיע לרמת סנכרון מוחלטת עם המציאות, כמו הרצון של אלוהים שרק הוא רוצה את המציאות. וזה בעצם אומר שהאגו הוא גם האויב וגם האוהב של האדם. הכל תלוי באדם עצמו. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שבעצם האגו של האדם, האם הוא האויב של האדם או האוהב עם ה' של האדם? התשובה היא שהוא גם וגם. זאת אומרת, אם אתה טיפש ואין לך אגו, לא שיש לך אגו, אם אין לך אגו מצבך היה טוב. אם אתה טיפש ואין לך אגו ואתה חושב שאתה איזה חתיכת בשר מצוקמקת שחיה פה 70 שנה ומת, אז אתה באמת מסכן, כי יש לך רצונות שלך, יש לך רצון עצמי שהוא נפרד במציאות. אבל אם יש לך אגו אמיתי, אם אתה מתבונן בדברים ומגיע להבנה שאתה בעצם אחד עם המציאות בכלל, וכל מה שקורה בעולם אתה מבין שאתה בכלל רוצה את זה, כי אתה באמת בעצם רוצה את זה, ואתה מפסיק את הנפרדות בינך לבין השורש, אתה מבין שזה אחד בכלל, על ידי זה האגו שלך הוא חווה סיפוק תמידי, כי תמיד אתה רוצה ותמיד קורה את מה שאתה רוצה. לא רק שתמיד קורה את מה שאתה רוצה, אלא מה שקורה זה רק מה שאתה רוצה. אתה קודם צריך לרצות את זה כדי שזה יקרה. האדם מגיע לרמת חוויה שמבחינתו הוא קודם רצה ואחר כך זה קרה, שיש לו בחירה חופשית מלאה על הכל. ברמה המעשית, על האדם לנסות להבין את המציאות. ככל שאדם מבין טוב יותר את השכל של המציאות, מה זה שכל של המציאות? השכל של המציאות פירושו הסיבה שמניעה את כל הדברים. הסיבה פירושו לא אלוהים, הסיבה פירושו הסיבה שמניעה את אלוהים, הכוח שמניע את הסיבה הראשונה, הדבר שהיה לפני הסיבה הראשונה, הדבר שיש לפני הרצון של אלוהים, זה נקרא הכוח שמניע את הכל. כך הוא מרגיש טוב יותר, ומלא הרצון עצמי שלו הופך להיות אוהב שלו, מאחר שהוא מרוצה מהמציאות כפי מה שהיא. ואז בסופו של דבר האדם טוב לו תמיד מהפרספקטיבה של אחדות מוחלטת בין הרצון לבין המציאות. ושיהיה לכולם המשך יום טוב אמיתי באמת.